כל אצבע היה עד קץ הימים, עד הנקודה האחרונה של התכלית, של השורש, של העניין שלנו כעם ישראל. ככה הוא חי כל חייו. אנחנו רוצים ליצור צעקה שהיא לא שלנו, צעקה של כולם, צעקה של הכל. בעזרת השם, אני מאחלת לכולנו, לכל אחד ואחד פה, שנזכה לצעוק את הצעקה הזאת, שכנראה עוד לא צעקנו, שכנראה עוד לא בקענו מספיק, אבל אנחנו כל פעם עושים עוד איזה צעד לכיוון ירושלים. עם עם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וכל העניין של אורן היה להיכנס כמה שיותר אנשים בשביל לצעוק להשם, לא להפגין נגד זה או נגד אף אחד אחר. לצעוק לקדוש ברוך הוא, תגלה מלכותיך בוא תמלוך עלינו. עם ישראל יוצאים וצועקים לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עונה לנו. Thank you.